בריביירה הצרפתית, יחד עם ספרינג. ספרינג טיסו אותי כאן להשקה של הפסמים החדשים שלהם. עוד מעט ידבר איתך על הפסמים החדשים שלהם. אני כאן עם אוריתי. לאו. ועם רוז, עם ורד, שהיא כתבת על חלל. בכלל. ואנחנו כאן יושבות, נאכל צהריים, שאנחנו מתות מרעב, כאילו לא ישנו בלילה, הכל כאילו הפוך, אבל בסדר, ואז נטייל קצת מהמעט שראיתי כאן, מהמאמת פעם הראשונה שלי כאן, אבל זוזיס. סיימנו לאכול, כרגיל, פסטה, אפרול ספריץ, קוקה קוליטה. אני בפרצוף מאוד מרוצה, אז אנחנו נרגעות קצת. נכנסתי לאיזה חנות בוטיק הורסת. לא, אתם לא מבינים. האמת שהבנות נטשו אותי והם הלכו לנוח צהריים, אבל תראו את הבגדים, אני מתה. זה כאילו טומי פה, זה כל כך כל כך טומי. תראו את הפאצ'ים, תראו את השמלות, ויש פה את השמלות כאן בסטייל גוצ'י המהממות האלה, ואני תכף אראה לכם מה אני לקחתי. תראו איזה שמלה מטריפה, זה כאילו אוסקר, אוסקר. אז אני ואורית אולוש, האמת היום זה היום הראשון, אז אנחנו כאילו מתאפסות כזה לפני שנתחיל את ה-time for work, אבל רוזי, ורד, נרדמה לה במלון, ואנחנו יצאנו לאכול ארוחת ערב. Say hello, darling. ואנחנו כאן, בכאן. נוסעות למחר. וואי, כן. מחר אנחנו נוסעות לעיירה שנקראת גראס. ושם בעצם מייצרים את מרבית הפסמים היוקרתיים בעולם. אז stay tuned. העיר מהממת, זה כאילו. אני לובשת שמלה של אלן לוקאש, היסטרית, הורסת, מהממת, ויס! שכי פנסי אבר. וככה צריך לחיות, חברים, ככה צריך לחיות, להתבשם ולהתלבש. גוד מורנינג, מכאן, תראו איזה יופי, איך יפה. המלון שלנו כאילו על הרחוב שי, כל כך יפה, שם זה גלרי לפייד, ממש שם, ופשוט מקסים פה. כמובן שהחנויות עדיין לא נפתחו, כי עדיין מוקדם, אבל אנחנו תכף הולכות לסיור שלנו עם ספרינג, והסיבה שהתכנסנו כאן היום, בכאן, זה כי ספרינג משיקים 4 בסמי בוטיק חדשים ויפים, ותראו את האריזה שלהם. אז קודם כל קיבלתי פה את הערכה המהממת הזו של טסטרים, ואז בעצם אפשר להריח כל ניחוח לפני שקונים אותו, ופשוט הפסמים זה בשורה חדשה לספרינג. קודם כל ספרינג ממש העלו את הרמה בטירוף. קודם כל נראה לכם הניחוחות באים ממש מכאן, מצרפת, ועוד מעט אנחנו נלך לשם. תראו את האריזה, איזה מהממת, היא סופר כבדה. אני מתה על המתכת הזו, כל כך יפה. בואו נריח פסמים ביחד ונתבשם לפני שאני אצא. אז אני אקח את הטסטרים כאן, סורי על הבלגן מאחורה, ואני אנסה את הניחוח בואה דליס, נראה לי אומרים ככה, זה בצרפתית, נו. עוד נעים. קודם כל, אני באופן אישי להיות בחמלה כלפי בושם, זה כבר נדיר, אבל הוא נעים. מדלין טולו. אוקיי, אין ספק שהוא יותר עשיר, כאילו יותר, אפילו הייתי אומרת טיפה גברי, ואני אוהבת את זה. סאפרן לה מנצ'ה. אוקיי, זה כאילו קצת יותר מתוק. אוד רנסנס.
אז יש לי עוד כמה דקות לנעול נעליים, להתארגן זריז ולרדת למטה. אז הגענו לגראס, וכאן זה המפעל שבו בוחרים ומייצרים ועושים את הניחוחות של הפסמים שלנו של ספרינג. Hello. This is musk. So you make one musk. Okay. But it's one ingredient, it's not a musk version. אז אלה בעצם, hold on, I'm just gonna translate it to the vlog. אז כל אלה זה בעצם החוויות של החומרים שמהם עושים את הפסמים. So basically you mix a little bit of this and a little bit of this and a little bit of this. Yes, basically in a formula you have between 50 to 200 ingredients. Okay, okay. Do you want to say hi? This is Emma, Zu Emma, and Ba'a, okay, Emma knows a little bit of Hebrew. Do you want to say something? In Hebrew? A little something. A full sentence? Say, Boker Tov Israel. Boker Tov Lekulam Israel. Emma היא הבשמית הראשית של ספרינג. בעצם Emma עשתה את כל הארבעה הפסמים החדשים של קולקציית הפרייבט. She's the genius behind them. I smelled them in the morning. I was like, okay guys, so we have this perfume. I'm gonna try. I really like the black ones because they're more masculine. They're more... they're more unisex. Yeah. So do you have a tip for someone who wants to smell several perfumes at the store or when she ordered, for instance, the fourth samples? Mm-hmm. How to pause? So with Spring, you will receive with the samples a description of the fragrances. Okay. So try first to put them from the fresher to the warmer and to smell them in this way. It will help to your nose to go slowly, slowly, okay. First of all. Do you know the coffee trick that you smell yes. coffee beans? Coffee is just, it's a trick. Like the best option is to smell your own skin to reset. Okay. Okay. Like even if you have some cream or something, it's not, you smell. For 1 second, if you have to clean your nose softly. But don't smell this area. Like, whatever, it's your own. The clean area. It's your own, whatever. Because it's your own smell, so it will help to reset your nose. Guys, פשוט להריח את האור שלכם, וזה יאפס לכם את האף להריח את הבוסם הבא. וזה מספיק. וזה מספיק. We'll wait most of the formula, and then the people, they will just... What's in the fridge? Milk? Samin. How long does it take to make the fourth spring perfume? Oof. From the beginning, I don't know, I think it took us 3 years. Wow. I think so, from the beginning of the idea. In her job, it's not to be precise, because of course you must be precise, but this you can train, but honesty you can't train. I'm coming back for more. I've been waiting here before. וואדדיס זה התמונת השראה, זה בעצם שמש שמציפה את העצים. And you say there is wood, but you see how the light is treated, like yeah. with sun the, ray. It's like yes, it's a sun ray, but it's like an aura. You see? Yeah. It's radiant. Like you put God inside. I shouldn't say that. Not with the Jewish people. Light is enough. Because in Passiflora you have something very sparkling. That's yeah. אני מצאתי את הווינר שלי. כאילו הפסמים מריחים פגז, אבל בשבילי, כדי שמשהו יעלה על הסקין שלי, אני בחרתי את מדלין טולו, and I'm ready to be addicted. I don't need a change you, cause I gotta be you, cause I gotta be you.
אז סיימנו את הסדנה שלנו סלש הרצאה על באמת איך עשו את הקולקציה הזו של הבשמים של ספרינג. אין ספק שאתן יודעות שבשבילי כאילו בושם צריך להיות כל כך מיוחד כדי שאני צריך לשים אותו כאילו כל כך נכון לי. זה לא העיקר לייצר בושם, זה באמת לייצר סיפור מאחורי הבושם, להעביר רגשות מאחורי הבושם, שאנשים יוכלו להזדהות עם הבושם ולא רק עם הריח. כאילו זה לא רק הריח, שאני חושבת שזה הדבר הכי חשוב שלמדתי כאן. קולקציה מהממת, העיצוב מאוד מאוד קלאסי ונקי וסליק וכאילו בדיוק כמו שאנחנו אוהבים. וכן, אז עכשיו אנחנו נלך לאכול צהריים עם אמא ואז נמשיך את הבילויים שלנו. הגענו למקום של ארוחת צהריים, תקשיבו, אני נמצאת בגולף. אני חיה on the edge, אני חיה living la vida loca, I'm not going back. לא, כאילו, קבלו. So nice. זה לבגדי הגולף שלי אחר הצהריים. אוי, זה יפה פה. מה עשיתי? מה עשיתי? באמת. הגענו, אפשר להתחיל. תראו, כאילו זה אגם. תראו איך יפה. נשחק אחר כך קצת גול. איזה טיול כיפי, ספרינג, אתם יודעים לפנק בדיוק בסטייל. Yes. Together, dance together. Together. Woo! Ah, la. What's your name, Paul? La Chassou, La Chassou. He's coming! Ça, c'est ma copine. Et ça, c'est ma... Ma copine. C'est ta copine. Laurento. What's your name? I'm Tommy. You're Tommy? Tommy, like the boys. Ça, c'est Rosie. Rosie, and I'm Gerard. Gerard! Gerard, hello. You live here in Grasse? No, I live in Monaco. Monaco. On the yacht. Nice. Nice. I have a little boat. Yeah. We also have a little boat. Yeah. Yeah, boat. But we left it. Yeah. How little is it? It's little. How much? 20 feet. 20 feet? It's wow, little. It's very little, yeah. Mine is 200 feet. But the boat is still in my head. הנה, התחלנו עם הבלגן. כאילו הוריד כל פעם, אבל תראה שזה לא אני, אני לא עשיתי כלום. לכי על זה. טוב, צחוקים של הלייף. יאללה. אני ורוזי הולכות לחפש מישהו שיביא לנו מגל גול לתמונה. לא, מה פתאום? מה, אני לא יודעת איך להחזיק, בוא נלך. מה, מה את צריכה ללמוד להחזיק? רגע, טוב, בוא נלך להפריע להם שם, ואז נבחן גם את הכישורי גול שלנו. יואל, תקשיבי, לא שמתי לב לטירה. אומייגוד. את קולטת שיש פה כאילו טירה. תקשיבי, המקום הכי מושלם בארץ. בעולם. טוב, אנחנו נחזור לשם. אבל הרבה יותר לשם הזקן אחד. אבל הוא זקן מדי. תקשיבי, לא נראה לי שמותר לנו ללכת על האוכל בלזה בעקבים. It's nice this? Yes. אוקיי. It's easy. אוקיי. I don't know how to do. אוקיי, בואי, תקשיבי. זה יקרה, אבל... בא אלינו עכשיו מישהו פקח, רצה לעצור אותנו, לקנוס אותנו ב-2,000 יורו. לא, סתם. אבל אקזמנו, אקזמנו, בסדר. פה מותר בסרף. פרדון. סי. אז we have chocolate souffle mousse. We have crème brûlée. We have mandarina. זה מנדרינה? יש קולית אדומה. כן, יש קולית. יש קולית אדומה, קומפלמוס, עם מאפין, and we have אורית. אורית is sweet enough. אורית is sweet enough. אז ברשותכם, אחרי שכמעט כנסו אותנו ועצרו אותי, לא סתם. אנחנו ניגש לעניינים פה ונפסיק לעשות מדיחות להיום. הייתי לשטוח, אבל אי אפשר לפספס את הסוליה הסופר אפורה. בגלל הטלקוש, לא סתם, אי אפשר להיות כל היום על הכיבש ובלי להשתמש בקצת טלק, נכון?
טוב, אז הגענו למוזיאון הבשמים ואנחנו הולכות לעבור סיור וללמוד קצת על בשמים which are made by the Museum of the Perfumery of Grasse and we will start the visit by here and here you have all plants that are used by perfumers so okay. plants which have a smell so some plants you will know like rose or lavender but some you won't like tuberose maybe you never seen tuberose even though you know it from name okay. in perfumes or vetiver so here and we will go this way up Yeah. And then down. Oh, verbena, citrus, that's my area. That's here. your area. yeah. אז אנחנו בעצם הולכים לראות את כל הפרחים שמהם עושים את הפסמים שלנו. וזה פשוט גן ענקי. זה יהיה לנו פן. אלו בעצם, herbs זה הסבים, נכון? זה צמחים. צמחים, כן. So these are the... זה ננה. ננה. Herbs, yes, but this one... So no, this here is, it is what? Laurier of California, the Daphna. Daphna. It's Nana. a special mint, because you see it's more like a tree. ככה יפה. So this you know, the יפה. roses. Follow me. I arrived home. זו הגינה שלי. פה אני שותה את קפה הבוקר. בגן הורדים שלי בכל בוקר שותה. נחמד לי עם המים שלי, משקיפה, אל הכלום, ונהנית. נהנית חיים שלי? אמוש, you know, I appreciate you with the high heels. החדר, האמת אני גמורה מעייפות, אני הולכת לנוח קצת כי אנחנו עוד שעתיים נפגשות שוב לקוקטיילים. אז האמת, לא ראיתי לכם את החדר. זה החדר, אנחנו נמצאים ממש בלב כאן. אז חדר ממש ממש סבבה. זו איזה השירותים מהמקלחת. huge bed. כל המזוודת טיפור שלי, המזוודה, הפסמים של ספרינג, שממש אהבתי את זה, את מדלין טולו, טולו, קלוזט, עם חלק מהשמלות שלי, עם הנעליים, אני אשים אתכם פה, תיקים, ואני אראה לכם פה משהו נחמד, בעצם החדר נראה. תראו ככה מבחוץ. הראיתי לכם בבוקר, אבל זה הרחוב הראשי. כאילו זה לא בדיוק הרחוב הראשי, הרחוב הראשי שם, אבל זה ממש במרכז של כל המרכז קניות. שם זה ממש, שם זה המרכז קניות. ופה יש מסעדות ממש חמודות ובוטיקים. קיצר, מיקום מעולה. ועכשיו אני הולכת לנוח. יאללה ביי. לא, אז אחרי התרעננות שלה. We came for drink. Hello, Vered. Hello. Rosie. My How are you doing? doing? How are you doing? Nice it's a very nice place. Bali. Cloud 9. אז אנחנו באיזה רופטופ כאן, מעל מסעדה שהיא גם מועדון, ממש תחשבים באזור. ממש נחמד כאן. תראו את כל האנשים היפים והיפות. זה, אני... When you're married, you only think about furniture. So you want to take this with the home. כן, נחמד לנו. Mommy, I love the sofa they make for outside. So, ממש נחמד לנו. רוצים לראות מה אני לובשת? תראו את המושלמת הזאת. כן, השמלה הורסת של מהצוות המאמנת שקוראים לה אלן לוקאץ' והיא ממש ממש מוכשרת ונחמד לנו פה אז שימו לב, שימו לב לנעליים לשוסור מעל זו יאללה כן, שתהיה לנו לחיים בפן בוקר טוב אז אני מתארגנת לבוקר שלנו, היום יש לנו יום חופשי, אז אנחנו נלך לעשות קצת שופינג ולים ולא יודעת עוד כמה דברים אז אני אתארגן לי ונתחיל את היום הזה, יהיה לנו פאן הספקתי גם לקחת קפה מהחדר אוכל ואחר כך אני ארד לארוחת בוקר כי אני לא יכולה להתחיל את היום שלי בלי קפה We'll be right back.
טוב, אז כבר הייתי בארוחת בוקר עם הבנות ועכשיו אני יורדת. אנחנו נלך להסתובב קצת, זה חדר אוכל, יש שם אנשים לא רואים. ומחכותי כבר למטה. האמת היום ויתרתי על עקבים כי אמרתי כאילו צריך לעשות קצת נוח כשבשופינג. איפה הם? חשבתי שהם למטה אבל הם לא. היום יותר מעונן, יותר מעונן ויותר נעים. זה מקום שבוא נראה איזה רחוב אנחנו. נראה לי הוא במקביל, אז אני רוצה ללכת לשם. אורית, בוקר טוב לכאן. אז קנינו קצת לנג'רי. אתן נהנות חמודות, כיף לכן? לא קל. כן, לא קל לעשות שופינג, לא קל. אז ככה הרחוב הראשי של הקניות היותר מס מרקט, הייתי מגדירה את זה? כן, בכאן מס מרקט, כובע ב-180 יורו. זה לא מס מרקט, הכי מס מרקט. הייתי בזרה פה, אין כלום, אבל יש למטה למטה עוד זרה. אם אתן רוצות לא קצתי להיכנס. איזה דברים יפים. זה יהיה טיול של לנג'רי. אנחנו כאן עם הליידיז שלי, ליידי 1, ליידי 2, בקפה רומא, שזה אחד הבתי קפה יותר כאילו פנסים בעיר. אז ספרינג בהחלט יודעים למקם אותנו במקומות הדלקס של הדלקס. וממש ממש כיף כאן, אנחנו מתפנקות לנו על כוס רוזה ונשנשנו לנו, תקענו רצח. נשנשנו, ממש נחמד. האמת קניתי לי זוג נעליים מאיזה חנות? קיוט. ורציתי לקנות עגילים ב-3,000 שקל, סליחה 2,800 ליתר דיוק, אבל הבנתי שזה קצת מוזר. אז לחיי עגילים ולחיי ספרינג ולחיי ולוג מהסרטים. אנחנו באנו פה לעשות קצת שופינג. האמת קניתי משקפי שמש שעושות מגוז'י. עכשיו אני קונה טיקאז' דלוי. אני יודעת, זה כאילו הכי פנסי כזה וזה, אבל מותר לנו, אנחנו עובדים קשה ו... יש לנו חבר חדש מ... And we have a new friend from Saria / Dubai. What's your name? Muntaz. Okay. And that's our new friend. And we invite him to Israel, although we can go to Dubai and he can come to Israel. Please do let me know. I just want to like to be contactable by email. Yeah, that's fine, by mail. כי הוא לא הספק לנו הבא בלי. אז לקחנו הפסקה קטנה. התחדשתי לי. ואנחנו סתם כזה על החוף. האמת שאין כזו שמש, יותר מעונן. וממש ממש נחמד, ממש. זה הים. הרחוב, ועכשיו פגשתי חברות שצופות בי, מה שלומכם? בסדר. ואיפה אתם? פריז, רעננה. פריז, רעננה. הכל. כאן. כן, הכל. ובנות כמה אתן? 17. איזה חמודה. תודה. טוב, אז תהנו, תעשו הרבה שופינג. תודה רבה. ביי. ביי. כאן. לא, זה היה מבוים. זה לא קרה באמת. אם את מעלה את זה, את מפה. אני מעלה את זה. לא, חובה. זרים ממני. חובה. אתם לא ראיתם פה כלום, לא קרה פה כלום. לא היה כלום. חובה. קטן. בקטנה. קטן. מה הבאת לך? זה כובש. מה זאת שאם אני לא הייתי דופקת גלבה עכשיו לא הייתי מעלה את זה? לא, עכשיו בסדר. תעלו לך עוד את זה.
כאן. 20,000 אולי. היה נפלא. היה מהמם, ואני עכשיו אכנס לאוטו שלי. אז ביי לכולם. בוקר טוב. וואי, לא שמתי ספטון. טוב, לא נורא, זה לא חשוב. אז היום זה היום האחרון שלנו כאן. כבר התלבשתי, ארזתי מזוודאות, ואני הולכת להתבשם באחד הניחוחות. אני אוהבת את המדלן טולו, מדלן טולו, שהוא יותר כזה, לא יודעת, יותר ערב כזה, יותר סקסי וזה, סקס אפיל. וליום אני הולכת להשתמש בספרן דה לה מנצ'ה, שהוא יותר, כאילו יש בו קצת מנגו, ומנגו it's my favorite fruit. אז אני עוד בסוף התאהב בפסמים. קיצר, אז זהו, אז אני אשים את זה במזוודוש, ואני ארד לבנות לשתות איתם קפה, ונעשה עוד סיבוב אחרון בכאן. אז עכשיו אני הולכת לפגוש את הבנות. יופי, זה מספרים עולים. הן יושבות פה באיזה קפה. ארגנו את כל המזוודות, הכל פאן. אני ממש רוצה ללכת להטיס את הרחפן בים, כדי לצלם שיהיה קצת פוטג'ים יפים. אני מקווה, כאילו בחיים לא הטסתי את הרחפן בלי בן, אז אני קצת מתה מפחד, אבל בן אמר שאני טייסת טובה והכל יהיה בסדר. איזה מצחיק זה שכאילו גם בחול כשעושים ולוג אז כולם מסתכלים כאילו מי זאת היצורה הזאת, ומה קפת לנו, אנחנו גם ככה לא בארץ, לא מכירים אותנו, הם יכולים לעקוב באינסטושים אם רוצים, ככה נחמד לנו. טוב, זה 30, איך זה נמצא אותם? איפה הם? הלו! הלו! דרלינגיות! מה קורה, יפה? מה נשמע? תראי, נגמרה... לא היה סרט. כי זה היה סרט. נכון, זה לא היה על הראש שלך אתמול? זה היה על הראש שלי אתמול. אני, כשאני אורז... רגע, שימו לב לכל הלוק. אני, כשאני אורזת לחול, אני אורזת לימים שאני צריכה להתלבש, חוץ מהיום שאני טסה, והיום שאני חוזרת. כי אני מבחינתי לובש אותו דבר למטוס. אבל עוד ידעתי שאנחנו הולכים להסתובב. אז שדרגתי קצת, היה לי סרט, ועשיתי ממנו טוב. וזה הרימה, מי בא אותו? בבקשה, תעבור. טוב, אז יאללה, נשתמש. התחלנו, התחלנו. התחלנו. המקום הכי יפה לצרפת. איך טעים. תקשיבי, הכל כאילו הכי טעים ever. So nice. בא לי לאכול הכל. אורית לא בא לך? אני גם לא. בשדה. אז נכנסנו, צילמנו ויצאנו, כי ככה אנחנו This is how we do it, this is how we do it. קניתי כמה דברים ממונגו ומקיקו, ושמעתי שקיקו בא לארץ, אני לא בטוחה, אבל זה מה ששמעתי. כל הטיול הזה כל כך, כל כך כיפי ופן ושמח, ואני ממש ממש נהנית. וכאן, אני בהחלט אחזור לכאן עם בן, כי האווירה הכי... כיפית בעולם, אבל וגם הכל בסייל. לא שקניתי יותר מדי, אתם מכירות אותי, אני אשקיע יותר בתיקים, נעליים, משקפיים. He said to, אז... ואגב, יש פה את האוטו שלי בכל מקום, שזה המרצדס ג'י-וגן, בכל מקום, אז כאילו מרוב שראיתי כבר את האוטו, הוא כבר לא מיוחד, כאילו בכאן יש אותו לכולם, זה כמו מזדה של הארץ. מה זה? המרצדס ג'י-וגן, הג'יו. אז זה טויוטה כאילו פה, זה בקטנה. היי דארלינג. אנחנו כאן מסיימות את המסע שלנו בריביירה הצרפתית. יחד עם ספרינג,
אז קודם כל נגיד תודה רבה לספרינג על האירוח המהמם והחוויה על הפינוקים, הפינוקאז' החוויה מהעשירה על עולם הביסום, והיה לנו ממש ממש כיף. נהנתם? נהנת? אז אני אאחל לכם שיהיה לכם המשך יום מהמם, אני מקווה שנהנתם מהבלוג, ואני אשאיר כמובן לינק למטה בתיבת המידע לקולקציה, לקולקציה פסמים החדשה, אם בא לכם להתפנק. אוהבת אתכם, ביי.